זכו ועכשיו עצומות. אתמול עוד היית עכשיו בין קירות. אמא יושבת עצובה עוד מחכה שתחזור בחזרה. מה נשאר בסוף? רק פרח ואבן מעל החומות. נשארת ילד. מה נשאר בסוף? רק פרח ואבן לנצח תישאר ילד. כל עכשיו כפור ואתה סגור בחדר. אולי כבר תתעורר, תגיד הכל בסדר. אז מה נראה כמו טרגדיה בסרט? תגיד לי אם זה יכול להיות אחרת. נשאר בסוף רק פרח ואבן מעל החומות. נשארת ילד. מה נשאר בסוף? רק פרח ואבן לנצח תישאר. נשאר בסוף רק פרח ואבן מעל החומות. נשארת ילד. מה נשאר בסוף? רק פרח ואבן. רפי, לנצח תישאר.